הנה, אנחנו יוצאים מאוד ענן. הגענו לשבת. תכף נראה איזה גובה נכנסנו עכשיו. אני חותכת אותך בראש. שלא יראו לי את החנצ'קונים. עכשיו קרמיה. קרמיה, כן. אנחנו הולכים למסעדה המסתובבת. אור מסנבר פה הכל. חליל. את מצלמת אותך? כן. גם אני אצלם אותך. זהו, יש עדות שאת צלמת. סנברת אותו. פלוס 5 מעלות, אנחנו רואים את זה שם למעלה בצד, והנה המעלית. אני אוהב אותך גם בגובה הזה. אני אכיל אותך שום עוד מעט. יאללה.